הגדרת כמות מים פושרים, מיקס. אנא, הסירו את המכסה הדקורטיבי. כעת, הניחו כוס במגש המתקפל ולחצו על לחצן האוקיי כדי להיכנס לתפריט. סמנו את השורה, טמפרטורה וכמות באמצעות חיצי הדפדוף ואשרו בלחיצה על לחצן האוקיי. סמנו את השורה מים פושרים באמצעות חיצי הדפדוף ואשרו בלחיצה על לחצן האוקיי. סמנו את השורה מים פושרים כמות באמצעות חיצי הדפדוף ואשרו בלחיצה על לחצן האוקיי. לחצו על לחצן האוקיי. כעת החזיקו את הלחצן מים פושרים עד למילוי כמות המים הרצויה. לסיום, לחצו שוב על לחצן האוקיי. ישמע צפצוף המאשר את ההגדרה. לחזרה למסך הראשי, השתמשו בלחצן החץ השמאלי. עם ברי המים תמי 4, כל המשפחה שותה יותר מים ופחות שתייה מתוקה.